ועכשיו חברים וחברות, אורנה בת דוד יושבת כאן איתנו, אבל בנוסף יש לנו כאן אורח, אותו אמרנו את שמו והזכרנו אותו, את ניר יבניצקי מתחילת השידור, הוא הטכנאי שלנו, הוא עבר את מסך הזכוכית, כמובן לא דרך המסך, אלא דרך הדלת, הצטרף אלינו כאן לאולפן, והוא היה מעוניין מאוד להצטרף לשיחה כדי לשאול כמה שאלות את המומחית שלנו מפאת עיסוקו. אליך ניר. שלום, שלום. שלום. כן, קצת משהו מרענן אחר כזה, אבל בכל מקרה, אני באמת, אני הרבה שנים די-ג'יי, תקליטן, ואחת הבעיות של די-ג'יים ואמנים בכלל זה הכפיפות בצוואר, החוסר זקיפות, ומפה זה מתחיל להתגלגל לכאבי גב, תחתון וכדומה. מה עושים מול הדבר הזה? אורנה, תצילי אותו, הוא צעיר, הוא לא רוצה פריצת דיסק, הוא רוצה להגיע לגיל 40 כשהוא one intact. אתה עובד בישיבה או שאתה עומד רוב הזמן? רוב הזמן עומדים, שמופיעים, ויש הרבה שעות אולפן, עריכה, הקלטות, שעות על שעות. אז זהו, אז קודם כל, לגמרי להיכנס לאתר שלי, זה nomorepain.co.il, ושם גם יש כמה סרטונים כאלה, אבל גם יש את הריבוע הכחול הזה, שדרכו אפשר להגיע למדריך לחיים ועובדים, איך קוראים לזה? המדריך לחיים בלי כאבים, לחיים ועובדים בישיבה. שם, מה שיש שם הוא לגמרי מושלם בשביל מה שאתה עושה. עכשיו, אבל בוא ניתן לך כמה טיפים בעל פה. כרגע, אפילו לפני שאתה הגעת לשם. כשאתה עומדת כל הזמן, מפעם לפעם, תחשוב על זה, אני לא יודעת אם אתה רוקד כזה. לפעמים, מניע את הראש עם המוזיקה. אז זהו, מניע את הראש עם המוזיקה, זה כל הזמן עושה אותה תנועה שמורידה את הראש שלך למטה, והרי אנחנו רוצים להזיז דברים אחרים. ממילא אתה עם הראש כזה קדימה. פיתחתי כמה תנועות במהלך השנים, כמו מתיחות בוקר באמצע ההופעה או משהו, מנסה שלא יראו, אבל לפעמים זה ממש כואב, אז... תיכנס למדריך שם, תראה מתיחות שאתה יכול לעשות שבאמת לא יראו, ואתה יכול לעשות אותם בלי שירגישו תנועות קטנטנות כאלה, אבל פטנט, רעיון שאני יכולה לתת לך, זה כשאתה עומד, מפעם לפעם לכופף את הברכיים. הבעיה שבגללה אתה סובל מכאבים זה הסטטיות. אוקיי. המצב הקבוע הזה שהוא... כן, זה העמידה בצורה סטטית או ישיבה בצורה סטטית, ואם אתה מניע את הברכיים בתנועות הקטנטנות האלה, זה מזיז את האגן. ברגע שזה מזיז את האגן, זה מזיז את אותן רקמות שדיברנו עליהן מקודם, וזה עושה איזשהו סוג של תנועה, מוריד את הלחץ, ואז זה מוריד גם את הלחץ מהעצבים. ואז זה לא כואב. אתה יכול לסיים יום כזה, או לילה כזה, או ערב כזה, או שעות אולפן, ולהרגיש ממש בכיף. כאילו שהלכת לתאר לשפתיה. לרענן את הגוף בעצם. כן, לגמרי.